יזכור יקרא אביחי פרץ, אחיהם של סגן אוריאל פרץ, מפקד מחלקה בחטיבת גולני, שנפל בלבנון בנובמבר 1998, ורב סרן אלירז פרץ, סגן מפקד גדוד בחטיבת גולני, שנפל במרס 2010 ברצועת עזה. יהי זכרם ברוך. גם אביחי שירת כלוחם בסיירת גולני. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, וכל אנשי קהיליית המודיעין והביטחון ואנשי המשטרה אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור.